לא נראה לי נשחול עד מחר, אני אומר לך את האמת. לא, אחי. אז לא תגיע עד מחר ולהיפגש. מה קורה איתך עכשיו? אתה מפחיד אותי קצת. מה קורה איתי? לא יודע. אני באמת מרגיש שאני לא יכול יותר. אני נמאס לי להילחם בזה. אני עומד להתאבד פשוט, אני. אה? מה, ברבע שעה האחרונה הייתי עם חבל על הצוואר. אני לא צוחק, אחי, אני הרגיש במצב על הפנים. תעיף את הדבר הזה, תעיף את זה אחי מהבית עכשיו. לא, זה מסובך. תפסיק עם השטויות אחי. אה? זה מסובך. את המחלקה היהודית בשב"כ צריך לסגור, נקודה. פעם אחר פעם מתבררים הכשלים הרבים שכרוכים בהפעלתה של אותה מחלקה מניפולטיבית שעובדת במחשכים, שמייבאת שיטות פעולה שאולי יש לנו הצדקה אל מול מאבק בטרור של אויבים שרוצים להשמיד אותנו. המחלקה הזו מייבאת את השיטות והסטנדרטים האלה ומפעילה אותן מול אזרחים נורמטיביים. טוב, היום טל מאיר הביא את הסיפור, זה סיפור קשה מאוד, בוא תספר לנו, אתה מכיר את, אתה מכיר את זה איתי? מכיר, אני גם מייצג את המשפחה שמתכוונת גם לתבוע, גם דרשנו הערב מהיועץ המשפטי ושי ניצן לפתוח בחקירה. הסיפור הוא הזוי, כלומר, תמיד ידענו שבשב"כ מנצלים כל מיני מקורות מודיעיניים. הבחור הזה שימש כמקור מודיעיני, לצערי לא גילה למשפחה שלו, אבל הדבר החמור כאן, שבמהלך אותה שיחה, הוא אומר לאותו איש שב"כ, כמו ששמענו, אני עם חבל, כבר איזה רבע שעה, 20 דקות הוא עם חבל, איש השב"כ, במקום לעצור הכל, להזמין משטרה, להזמין כוחות, פעל ברשלנות פושעת, פושעת, ולמעשה הבחור הזה כמה דקות אחרי השיחה התאבד. חשוב, צריך להבין כאן, צריך להיות ניקוי עורבות בשבק. מה שהולך כאן זה הפעלה כושלת, זה רשלנות, ומישהו כאן צריך לתת את הדין. טוב, אני לא מדבר על זה שבדומה שוב הייתה עוד הצתה. אני בהתחלה הייתי בטוח שהם אשמים כמו, אתה יודע, לא הבנתי מה קורה. השבת דיבר ועינויים והכל. איתמר, אני מדבר. אתה צריך להגיד את זה גם. מה קורה עם עצורי דומה? מה קורה עם המשפט שלהם? בוא נפריד, סבא, אנחנו... לא, זה חלק ממה שהוא אמר על השבת. נכון, אבל בוא נתייחס לסיפור הזה, נתייחס רגע לסיפור הזה. כי בסיפור השבת אומר, אני מניח שמתייחס למר בן גביר, אנחנו מצרים כי גורמים אינטרסנטים עושים שימוש במותו של המנוח כדי לתקוף את השירות. אני שואל אותך, אני, תראה, בכל זאת, אתם מפעילים בן אדם, זה המפעיל שלו, אחריות, אתה לא תורח להרים טלפון למשטרה, מה זה להרים טלפון? צריך באותו רגע ללכת. מה זה להרים טלפון? למה הבן אדם הזה עושה? מה, הוא משחק בג'ולים כל היום? זה הבן אדם שהוא עובד בקורות הביטחון. אני שואל את איתמר, תגיד לי מאיפה השיחה הזאת הגיעה? הוא אומר, הבן אדם הקליט בטלפון שלו. אתה נורמלי, אתה בשיחה, כמה זמן אחרי השיחה הוא התאבד? 20 דקות איתמר אומר. כמה דקות? אז עכשיו אתה מדבר איתו בטלפון, הוא אומר לך, חבר'ה, הוא תגיד לצבא. כן, איתמר, אבל אם המפעיל שלו... מצאו אותו באחת, שתיים, זאת אומרת שהוא אפילו... בוא נהיה, היה בדרך ולא היה מספיק להגיע, או אם הוא היה מזעיק מישהו שלא היה מספיק להגיע, אין שום טענה. אבל אם בצבא, אם חייל אומר למי, למפקד שהוא הולך להתאבד, והחייל המפקד עושה כלום, עוצרים את המפקד. זו פרשה שאסור למסמס אותה. זה חלק, אני חושב איתמר נוגע פה בנקודה אחרונה, יש פה תחושה של היהודים, המחלקה היהודית יכולה לעשות דברים, חשוב שאם לא טרור... אבל לסגור את המחלקה היהודית... לא אמרתי לסגור, צריך למנוע אם מי שעושה טרור צריך ללחם בטרור. אבל אראל, לעשות בכל תגר מחיר פיגוע עולמי, לתדרך כתבים לפני חודשיים, לתדרך כתבים על תג מחיר כי זה נוח להם מבחינה פוליטית, לעשות מה שקורה בדומה, להתעלם מזה, משהו רע קורה שם, ולצערי אני פחות שזה יתמסמס. אם יסגרו את המחלקה, מה יהיה על פרנסתך, איתמר? זה כדאי, מה אתה סבל? שיסגרו, אני בעד. אין בעיה, נעשה לי. אתה מבחר, אני אעביר את זה לשירות. אני רוצה להגיד, אנשי השב"כ עושים עבודה חשובה למען עם ישראל. בדרך כלל. מדינת ישראל. כמעט תמיד. עושים עבודה חשובה, יכול להיות, ואם גם היה פה כישלון. אני לא מבין, אבל אני מנסה לחשוב, מה, אין לו הדבר הזה. לא, הייתה כאן פדיחה של המבין. אראל, ראית את התגובה של השב"כ, לא זהו, שתיים. ראית את התגובה של השב"כ, התגובה לא לוקחת אחריות. בדיוק. וזה בעיה. אבל זה תמיד, תראה, השב"כ הכניס את עזת נפסו, טוב.